זה הבן שלי, אסף. לפני שנה וחצי נקטעו שתי ידיו. ברגע אחד בו מעד על כבל חשמל, התהפכו חיינו מן הקצה אל הקצה. אנחנו ההורים לא יכולים להחזיר לאסף את הידיים, אבל נלחמנו והצלחנו לתת לו את הדבר הקרוב ביותר. ידיים ביוניות שרכשנו בארצות הברית. ברוך השם, היום אסף מתפקד איתם באופן עצמאי, אך אנו, ההורים, עדיין חייבים מיליון שקל על מנת לממן את עלותן ואת הטיפולים הכרוכים בכך. עזרו לנו להשאיר לאסף את הידיים. עזרו לנו לנצח.